החזק ביותר ברחוב אילת בגבעתיים. כן, כן, הוא מתחיל לנסות להסביר את היונדאי. כן, כן, הוא מתאמץ. כן, כן, הוא מתאמץ, הוא מצליח. כן, כן, הוא נחנק פה עוד שנייה. כמו שאתם רואים אותו, הוא נהיה אדום. כן. כן, כן, הוא מתאמץ. כן, בוא, בוא. כן. עוד טיפה, עוד טיפה. לא נתקע בכלום, לא נתקע בכלום. הוא לא מצליח לעלות, זינוק בעלייה פיצי של סנטימטר. והוא נכנע. מה אני עושה? הנה בא המתחרה השני, זה הפינלנדי. He's from Finland. What's your name? What's your name? Just a moment. שים את זה שם את השני. תן לו מתיחה. תן. קבלו אותו. My name is Morgan. שחק, סע מורגן. אתה הכל מצוין, אתה עושה לך פדיחות ענקיות. האיש החזק העולם, סיבוב שני, רבותיי. הוא מזיז את האוטו, הוא מזיז אותו. הנה, הוא מזיז את האוטו, רבותיי. הוא מעלה אותו, לא. לא, אתה פה, אתה בין... הנה, הנה, עכשיו. הוא נכנע, עידן ליורגן.